פרשת בלק רביעי. וילך בלעם עם בלק ויבואו קריאת חוסות, ויסבח בלק בקר וסון, וישלח לבלעם ולשרים אשר איתו. ויהי בבוקר ויקח בלק את בלעם ויעליהו בעמות בעל, ויר משם כסי העם. ויאמר בלעם אל בלק, בני לי בזה שבעה מזבחות, והכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים. ויעש בלק כאשר דבר בלעם, ויעל בלק ובלעם פר ואיל במזבח. ויאמר בלעם לבלק, התייסב על עולתך ואליך, אולי יקרא אדוני לקראתי ודבר מה יראני, והגעתי לך וילך שפי. ויקר אלוהים אל בלעם ויאמר אליו, את שבעת המזבחות ערכתי, ואעל פר ואיל במזבח. וישם אדוני דבר בפי בלעם, ויאמר שוב אל בלק וכה תדבר. וישוב אליו והנה נסב על עולתו הוא וכל שרי מואב, ויסמי שלום ויאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב מהר ירקדם לך אר ליעקב ולך זועמי ישראל. מה אקוב לא כבועל, ומה אזעום לא זעם אדוני, כי מראש סורים הראינו, ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. ממנה עפר יעקב ומספר את רובע ישראל, תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. ויאמר בלק אל בלעם, מעשית לי לקוב אויבי לקחתיך, והנה ברכת בריך. ויען ויאמר, הלו את אשר ישים אדוני בפי אותו אשמור לדבר.